ישנן בנות אשר הולכות עם כל אחד, אם הן רואות בחור נחמד הן מוכנות לטוס מיד איתו אפילו עד אילת. לאילת ישנן בנות אשר קוראות ללא בושה את השטויות בלישה, וזה אם תשאלו אותי כל עולמן התרבותי. אבל אני איני כזאת, אבל אני איני כזאת, מי שאין לי ביטחון אני לא יוצאת גם לירקון. ישנן בנות שמתלבשות כמו בז'ורנל, החצאית עולה אל על ובחולצה יש חור על חור שכל אחד יוכל לבחור. אבל אני איני כזאת, אבל אני איני כזאת, אני צנועה בדרך כלל ואיש עליי אינו נטפל. ישנן בנות אשר הולכות עם כל אחד, אם הן רואות בחור נחמד הן מוכנות לטוס מיד איתו אפילו עד אילת. לאילת ישנן בנות אשר קוראות ללא בושה את השטויות בלישה, וזה אם תשאלו אותי כל עולמן התרבותי. אבל אני איני כזאת, אבל אני איני כזאת, מי שאין לי ביטחון אני לא יוצאת גם לירקון. ישנן בנות שמתלבשות כמו בז'ורנל, החצאית עולה אל על ובחולצה יש חור על חור שכל אחד יוכל לבחור. אבל אני איני כזאת, אבל אני איני כזאת, אני צנועה בדרך כלל ואיש עליי אינו נטפל. ישנן בנות אשר הולכות עם כל אחד, אם הן רואות בחור נחמד הן מוכנות לטוס מיד איתו
ישנן בנות אשר הולכות עם כל אחד, אם הן רואות בחור נחמד, הן מוכנות לטוס